כבר איזה שבוע וחצי אני עושה כל מיני תרגילים בבית, ואני באמת לא יודע איך אני יכול לדחוס סיפור של 7 חודשים לרבע שעה. הפסקתי את החיים שלי באמצע ל7 חודשים בהסכמה, כן, עם החמ"ל שלי, עם המטה שלי, גלי, ויצאתי לממש את החלום שלי. זאת מפת אמריקה. אני רכבתי על אופנוע מהנקודה הצפונית ביותר שניתן להגיע אליה על דרך סלולה בעולם, לנקודה הדרומית ביותר שניתן להגיע על דרך סלולה בעולם בנסיעה רצופה. ואני מדבר בעצם על מימוש חלום בהחלטה שעשיתי תוך כדי החיים השוטפים שלי. לא עשיתי, לצערי, לא עשיתי שום אקזיט, לא זכיתי בלוטו, ותודה לאל, לא חוויתי שום משבר. פשוט החלטתי יום אחד ללכת ולממש חלום. ועל החלום הזה אני רוצה לספר לכם. זה השלט שנמצא בכניסה לאלסקה כשמגיעים מיוקון, שהיא המדינה המערבית, הצפון מערבית ביותר בקנדה. זה היה אחרי רכיבה של 1,600 קילומטר. נכנסתי עוד 6 שעות לתוך אלסקה והגעתי לעיר הזאת. זאת פיירבנקס, העיר הצפונית ביותר באלסקה, והעיר הצפונית למעשה באמריקה כולה. ג'ייק שם קפה על השולחן, והוא אמר, תשמע ג'ונתן, אני רוצה להגיד לך, אתה עושה את שקיעת חייך. אתה עומד לנסוע למקום שלא חוזרים ממנו. לא חוזרים ממנו. זו דרך נטושה לחלוטין של 800 קילומטר לכל כיוון. אין תחנת דלק, איש לא נוסע שם, זה מיועד רק למשאיות כבדות שטוחנות את הדרך שהיא כולה דרך עפר. נכון, קוראים לזה דלטון הייווי, אבל זה לא 4 נתיבים עם פס הפרדה, עם תחנות דלק, עם 3 סוגי קפה ו20 קפה גלידה. אין שם כלום. ההיי זה פשוט דרך עפר שמורמת מעל השטח, ואתה הולך להסתבך. נותן לכם טעימה מההרצאה שלי. אני הבנתי שאני מטפל באחד הדברים המרכזיים של מימוש חלום, וזה טיפול בהתנגדויות. אנשים סביבך בעצם מבקשים למנוע ממך מטוב לב, לצאת למה שאתה רוצה לעשות. וזה האופנוע, מי שעוד לא הבין, זה אופנוע. 2 גלגלים שחוסר תשומת לב של 2 שניות והמסע נגמר. כשרוכבים על אופנוע לעומת אוטו, נוסעים בתוך מזג האוויר, נוסעים בתוך הנוף, מריחים את הנוף, מריחים את החום שעולה מהקרקע, חווים את הצליל של הנהר שעוברים לידו, שומעים את הציפורים, מגיעים למקום ולרזולוציות שלא אי אפשר להגיע בכלל עם כלי רכב שבמובן מסוים רואים את המסע דרך מסך טלוויזיה. אני חזרתי מהמסע בינואר השנה. וחבר'ה, אתם לא מרגישים שאני מתרגש? אוקיי, זו נקודת הסיום. זה השלט שמגיעים אליו בעיני רוכבי אופנועים, זה לא המצאה שלי, סליחה. זה מקום מיתולוגי, זה תמונת מס. תאמין בעצמך, אין חלום גדול מדי. תנהיג את עצמך, תנהיג את עצמך כדי לממש חלום. אז מה יצא? הנה אני כאן, חזרתי לחיי השוטפים, אני עובד במשרד ואני נהנה מזה מאוד. גיליתי שוב את יוני המאושר, ותאמינו לי שזו תגלית מדהימה, שאני מאחל אותה לכל מי שיושב כאן.